איזה כיף שהצטרפתם אלינו, עוד תוכנית של העימות כאן בגן היות בירושלים, ואיזה תוכנית יש לנו היום בשבילכם? תוכנית כלכלית למדי, אני חייב לומר, ואיזה נושאים יהיו לנו היום, גם לגבי מכסים על חקלאות ומזון, הורדת אחוז החסימה, הורדת שכר המינימום, תמיכה במוסדות תרבות, יש הרבה למה לחכות, אבל לא נקדים את הזמן. אנחנו מזמינים אתכם כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה שלנו של ערוץ 20, ולהתחיל להצביע ולהשפיע. אל תשאירו את המועמדים כאן במתח, תגידו מי לדעתכם הוא זה שצודק. ואנחנו מתחילים עם הסוגיה הראשונה שלנו להיום, הורדת מכסים על יבוא מזון ויבוא תוצרת חקלאית. באמת סוגיה שמשאירה הרבה מאוד אנשים, חלקם יודעים בדיוק מה הם רוצים וחלקם קצת מתלבטים. מאוד חשוב להם מצד אחד חקלאות ומצד שני חשוב להם גם כלכלה חופשית. הבנו כאן שני מתמודדים מאוד מאוד רציניים שינסו להסביר לנו מה דעתם בנושא. נמצאים איתנו גם יונתן וגם ניר, שלום לכם רבותיי. יונתן, מה שלומך? בוא תספר טיפה למי שלא מכיר, מאיפה אתה מגיע. בסדר. אז אני חוקר במחלקה הכלכלית בפורום קהלת. אני עוסק בחקר של נושא חקלאות, כלכלה של חקלאות כבר קרוב לשנתיים. זהו. ממש מוקד ידע בנושא. מקווה. לא, תלמיד של התחום. הבנתי אותך, יונתן, אז תודה שאתה כאן. ניר, מה שלומך? תודה. מאיפה אתה מגיע אלינו? מושב גבע כרמל, חקלאי דור ראשון. מה אתה מגדל? דגים ותפוזים. יפה. מעסיק נוער בסיכון בחווה החקלאית שלנו. יפה, נהדר. אז תודה שבאת אלינו. זהו, חברים, אז בואו נזכיר לכם טיפה את כללי הפורמט, גם לא צופים בבית. לכל אחד מכם בהתחלה היו 90 שניות ראשונות להציג את עמדתו לצופים, ואתם בבית, כמובן, בזמן הזה מוזמנים להצביע ולהשפיע באתר ובאפליקציה, ולהגיד מי משכנע אתכם יותר. ניר, בוא נתחיל איתך. 90 שניות ראשונות, קודם כל, להביע את עמדתך לצופים בבית. בבקשה. אנחנו החקלאים, אין לנו שום בעיה עם הנושא של פתיחת השוק לתחרות ועם יבוא למדינת ישראל. הבעיה שלנו שאנחנו חייבים שתהיה מה שנקרא רגולציה שווה בין היבוא לבין הגידול המקומי, האריזה המקומית וכל מה שקורה. חוץ מזה, ידוע לכולם, עקב משבר הקורונה, האזרחים יכולים להבין מה זה חוסן לאומי, מה זה, מה שנקרא, ביטחון המזון. ברגע שאנחנו נמצאים במדינת ישראל, שמוקפת לא מעט אויבים, מה קורה בשלב שסוגרים לנו נמלים או טיסות, מה נעשה אז שנזדקק למזון שנהיה תלויים רק ביבוא. כמו כן, אנחנו כחקלאים, אנחנו החקלאים שמה שנקרא שכל ראשי הממשלה עד היום ושרים שמטיילים בעולם מתגאים בחקלאות הישראלית, היא החקלאות הכי טובה, עם הרגולציה הכי נוקשה לגבי מה שנקרא בריאות הציבור, שאת זה אנחנו לא רואים במדינות שמהם מהווים לנו מזון מהעולם. חוץ מזה, אנחנו רואים בשנים האחרונות, גם הלשכה לסטטיסטיקה לא ראתה שמחיר העגבניה ירד עקב היבוא. הבנתי אותך ניר, תודה לך, מיד נשוב אליך. יונתן, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות אל הצופים בבית, בבקשה. אוקיי, תודה לך. אז בעצם על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על יבוא חקלאי, על מכסים על תוצרת חקלאית? בעצם מדובר בסובסידיה עקיפה לחקלאים. במקום שחקלאי היום שמוכר ב-8 שקלים ובא יבואן ורוצה למכור ב-4, אומרים לו, לא אדוני, תעצור, יש לך מכס של 330% על עגבניות, אז הוא לא יכול למכור. כל הרעיון של מכסי המגן האלה הם מניעת תחרות. עכשיו, מה הבעיה הגדולה בזה? כולנו רוצים חקלאות ישראלית וחקלאות ישראלית חזקה. הבעיה שהשיטה הספציפית הזאת פוגעת בחלשים ביותר. במוצ"ש הייתה הפגנה, יצאו אנשים לרחוב כי אין להם. אין להם או פרנסה, יש מיליון משפחות שצריכות לספור אוכל. אז למה משפחות בישראל צריכות לשלם יותר על תוצרת חקלאית? רק בשביל שכמה אלפי חקלאים יקבלו כמה שיותר. אגב, הזכרת את הנושא של התוצרת ישראלית. לנו אסור לייבא תוצרת חקלאית, אבל מה עם החקלאים עצמם? מה ישראלי אצלם? הרי הכוח אדם שלהם הוא תאילנדי, הוא לא ישראלי. התערנובת למשק החי מגיע מחול, הטרקטורים מחול, הדלק לטרקטורים מחול. כל הנושא הזה של עצמאות תזונתית במדינת ישראל לא קיים. החקלאים עצמם יבואנים של רוב הדברים שהם מייצרים. זה בינתיים. אוקיי, תודה לך יונתן, מיד נשוב אליך. אנחנו ממשיכים עם הדיון הזה עם מעט שאלות כדי שהצופים טיפה יוכלו להתרשם יותר. אתם בבית, אני מקווה שכבר נכנסתם לאתר ולאפליקציה
כבר התחלתם להצביע ולהשפיע, גם תכתבו לנו תגובות, אנחנו רואים מה אתם כותבים, תמשיכו ככה. אני רוצה לחזור אליך ניר, שמעת מה אומר פה יונתן בפתיחה שלו, הוא אומר תשמע, גם ככה אין לנו עצמאות חקלאית, אין לנו גם ככה עצמאות על מזון, ויותר מזה הוא אומר, החקלאות הישראלית היא לא בדיוק ישראלית, זאת אומרת העובדים הם תאילנדים, עובדים זרים וכולי, איך אתה עונה לטענה הזו? יונתן מטה את הציבור, כי זה שאנחנו, לנו אין תעשיות שמייצרות טרקטורים, אין לנו תעשיות שמייצרות כלים שאנחנו צריכים לייבא אותם מחול. אבל יש לנו, נהפוך הוא, יש לנו כן תעשיות קלות יותר שמייצרות כלים חקלאיים, והחקלאים מעדיפים כלים חקלאיים מקומיים. לגבי הנושא של עובדים, מדינת ישראל היא זאת שלא מעודדת את את הדור הצעיר להיכנס לחקלאות, על אחת כמה וכמה שהיא מראה לדור ההמשך או לבנים הממשיכים שהיא רוצה לייבא, זה מוריד להם את המוטיבציה. וגם הנושא של מה שהיה פעם עבודה מועדפת, שמדינת ישראל, ממשלת ישראל הורידה את זה מהכותרות. ולגבי ההפגנה שהייתה, אין לה שום קשר לנושא מה שנקרא הוזלת המזון. להפך, מה שקורה, פערי התיווך, החקלאי הוא לא מרוויח את באמת מה שהוא צריך להרוויח. פערי התיווך נמצאים אצל המשווקים הגדולים שהם מונופוליסטים, שהם קשורים לממשלה, שהם מדליקים את המסוע ביום העצמאות. תודה לך ניר, אנחנו מיד נשוב אליך, אל תדאג. יונתן, אני רוצה לפנות אליך חזרה. אומר לך פה ניר, החקלאים נמצאים במצוקה. גם ככה הם במצוקה יומיומית, עכשיו אתה מוסיף לזה את הקורונה, והורדת המכסים ממש תקשה עליהם. זה לא קצת אולי נוגע לך אפילו ללב? זה מאוד נוגע לי ללב, לכן אנחנו בעד לעבור לסובסידיות ישירות בחקלאות. אגב, כל הדברים האחרים שדיברת הם סובסידיות. בנים ממשיכים, מה זה? זה זכויות פריבילגיות. אני לא יכול להיות בן ממשיך, כי אבא שלי לא בחקלאות. כשמדברים על עבודה מועדפת, אלה סובסידיות, זה כסף של המדינה שהולך לכיס של החקלאים דרך סבסוד משכורות. אגב, אתה הזכרת את נושא התיווך הקמעונאי, ואני שמח מאוד, אני הבאתי פה דוח של הכנסת בעניין הזה, שחקר ומצא שכל העניין הזה של פערי תיווך הם שטויות. ואיך אנחנו יודעים, איך אנחנו יודעים שמדובר בשטויות? משלוש סיבות. דבר ראשון, בדקנו ומצאנו, לסופרים יש הוצאות עצומות של מיזוג של כוח אדם וכדומה. אנחנו רואים את זה בדוחות הכספיים שלהם, והעיקר זה שאין חסם לכניסה לנושא הזה של סופרים. לחקלאים היה סופרים משלהם, אף אחד לא מפריע להם להפוך לרמי לוי הבאים. הם היו בעלים של מגה, הם נכשלו בזה, הם רוצים, הם יכולים לפתוח סופרים חדשים. אגב, מי שרוצה ליהנות מפערי התיווך, אם הם באמת כאלה גבוהים ועצומים, יכול ללכת לבורסה לקנות מניות של רמי לוי. זה תחום שהוא פתוח לכולם. בסופרים יש שוק חופשי, בחקלאות אין. אגב, זאת הסיבה שהם לא נכנסים, הם יודעים איפה, באיזה צד מרוחה השמנת בסיפור הזה. הבנתי אותך יונתן, אז אני באמת רוצה לתת לך עכשיו ניר להתחיל להגיב על הדברים. אנחנו ניתן לכם עכשיו כמה דקות לנסות ללבן את העניינים, לדבר ביניכם. אתם בבית כמובן בזמן הזה מוזמנים להמשיך להצביע, להשפיע באתר ובאפליקציה. אל תשאירו אותנו במתח, אנחנו רוצים לדעת מי משכנע אתכם יותר. אז רבותיי, יש לכם כמה דקות באמת לנסות לדבר אחד עם השני, לנסות גם לשכנע. בבקשה. יש לי שאלה אליך, יונתן. כן. אתם הליברלים החדשים, המתגאים, מה שנקרא. כן. בליכוד. מה אתה אומר על טראמפ? אתה בעדו או נגדו? אני בעד מדיניות מסוימת ונגד מדיניות מסוימת. אני נגד מדיניות... שנייה, שאלת אותי. שאלתי אם אתה בעד... אני נגד מדיניות פרוטקציוניסטית שמעלה יוקר מחיה לכלל התושבים בשביל לתמוך בחקלאים. אני נגד. שאלתי שאלה פשוטה. אתה בעד טראמפ או נגד טראמפ? זה לא קשור. אני לא בעד אנשים. אני בעד מדיניות. אני בעד מה שטוב לאזרחי ישראל. אתה יודע שהטענה של טראמפ היא שחקלאות בארצות הברית היא מחוץ לתחום. הוא מאחד הליברלים הדגולים ביותר. אצלו חקלאות היא מחוץ לתחום, הוא שומר טוב מאוד על החוואים שלו בצורה קפדנית מאוד, ונותן להם את כל האפשרויות, ולהפך מעלה את המיסים כדי שלא יבואו מבחוץ. זה אתה יודע? הוא ליברלי. קודם כל בוודאי שאני יודע, זה לא ליברלי, זה מדיניות של טראמפ שאני מתנגד אליה. אתה מכיר? שנייה, תן לדבר. הוא מסבסד גם באירופה, גם בארצות הברית, מסבסדים חקלאות. אגב, שם עושים את זה בצורה יעילה יותר, לא כמו פה באמצעות מכסים וסובסידיות עקיפות וסבסוד מים, אלא נותנים כסף. ואין לי בעיה, אני בעד חקלאות ישראלית, אני בעד לתת לכם כסף. אני נגד לעוות את השוק ו...
לסבסד אתכם דרך יוקר המחיה. יש במדינת ישראל אנשים עניים שבחיים שלהם לא אכלו אננס. למה? כי המכס הוא 400%. למה אנשים צריכים, למה סלמון צריך להיות מוצר יוקרה? למה עגבניות צריכות לעלות 10 שקלים? כי סלמון לא מגדלים בארץ, אין ברירה. סלמון אי אפשר לגדל בארץ, הוא לא מוצר יוקרה. כן, אבל למה יש עליו מכסים? למה יש מכסי מגן? אין שום סיבה לעשות את זה, אוקיי? והמדיניות של טראמפ היא לא נכונה בעניין הזה. אין שום סיבה להכפיף מיליוני אזרחים לכמה עשרות אלפי חקלאים. זה הכל. העברת הכספים הזאת היא לא הוגנת והיא פוגעת בחלשים ביותר. א', בכל מדינות ה-OECD, נושא של סובסודיות הוא נושא מקובל. להפך, תמיכה ישירה באיחוד האירופאי אינה מקובלת, אבל ידוע שאתם והאיחוד האירופאי, יש ביניכם מה שנקרא קונפליקטים. זה כבר בעיה אחרת. אבל תמיכה ישירה זה לבוא, מה שנקרא, לבוא מהדלת האחורית של החקלאי. למה? כי תמיכה ישירה תעשה, מה שהיא תעשה עם התוכנית של, למשל, של שר האוצר, היא תגרום לדבר אחד פשוט, שהיא תביא יותר יבוא, כי היא תקטין את, את המעמד של החקלאי, שעזוב, אידיאולוגיה זה כבר אצלכם לא תופס, והיא תגביר את היבוא ותחסל את החוסן, את הביטחון של מה שנקרא של הביטחון התזונתי במדינת ישראל. אחד הדברים החשובים בביטחון התזונה במדינת ישראל. חברים, אני יודע שזה היה יחסית קצר, אבל באמת יש לנו יום עמוס, ואנחנו סיימנו את הזמן שהוקצב לכם לדבר ביניכם. אני רוצה ממש שאלה אחרונה לכל אחד מכם, ואז יהיה לכם גם זמן לסכם. ניר, אני רוצה לפנות אליך. שמעתי טיפה מה שאמרתם, וגם שמעת מה שיונתן אמר. אני אומר עוד הפעם, זה נכון שחקלאות ישראלית חשובה, אבל הנושא הזה של מכסים, מכסי מגן, באמת מעלים מאוד את המחירים לאזרחי ישראל. אולי בכל זאת אפשר להוריד אותם. יש לי שאלה אליך. לא יודע אם לאחרונה קנית אנטריקוט שמיובא מפולין. הוא יותר יקר, מפולין, אבל יצא לא לי משנה. לאכול. רוב הסחורה שמיובאת היום, היא לא היטיבה בכלל עם יוקר המחיה, להפך, היא היטיבה עם המונופוליסטים הגדולים שקשורים בממשלה, זה הדבר היחידי שהיא היטיבה. לכן לא ראינו שהיבוא עזר. מעבר לזה, אין בעיה, שוב, אין בעיה לפתיחת השוק לתחרות, תחרות תמיד זה טוב, אבל הדבר הכי חשוב, שתשבו את הנושא הרגולטורי. אתה יודע שבטורקיה, העגבניה שמייבאים מטורקיה מושקת במי ביוף. העובדים שעובדים שם לא מפוקחים, האריזה לא מפוקחת, ועוד הרבה דברים. הבנתי אותך, ניר, באמת לעומת זמננו ישראל, קצר. לעומת ישראל, שמאוד מקפידה בנושא הרגולטורי על כל נושא של בריאות הציבור. תודה, ואנחנו מיד נשוב אליך, אליך עוד זמן לסכם את עצמך. יונתן, אני רוצה לשאול ולהתייחס למה שאמר כאן ניר. יש סוגיה אולי של אידיאולוגיה, אומר אתם כבר אידיאולוגיה לא מעניינת אתכם. זה לא נכון, אנחנו תומכים בחקלאות. אבל בכל זאת, אני רק אסיים את השאלה, יש פה באמת אולי מניעים כלכליים מאוד חזקים להוריד את המכסים, אבל אולי בתור עניין אידיאולוגיה אנחנו צריכים לשמור על החקלאים הישראלים. אין בעיה, אני בעד לשמור על הגבולות, אני בעד התיישבות כפרית, בשביל זה צריך סובסידיות ישירות, בשביל זה צריך לשלם פר דונם התיישבות, אנחנו בעד ריאות ירוקות והכל. אני רוצה אבל שנייה להתייחס לנושא הזה של המי ביוב. זו טענה שהיא קצת חפרית, היא מוזילה את הטיעון החקלאי, למה? מה היא אומרת בעצם? היא אומרת, הרי תחשוב, יש שתי חנויות ואחד הבסטיונרים אומר, אל תלך אליו, הוא שקרן, גנב ורמאי. זה לא מוציא טוב את הבן אדם שטוען את זה. יש פה דוח של הלמ"ס על הנושא של כמה כימיקלים יש באוכל, ומדינת ישראל לא הכי מובילה באיכות המזון. יש הרבה מה לעשות, אבל טיעונים של איכות צריך להפנות למשרד הבריאות, לא להגיד, אנחנו נעשה מכסים גבוהים כי האוכל שם הוא פחות איכותי. הבנתי. תוריד את המכסים, רוצים לדבר על רגולציה, תבואו, תגידו, אוקיי, אנחנו צריכים תודה. יותר בדיקות, אין בעיה עם זה. תודה לך, יוני, באמת זמננו מאוד, מאוד קצר, מיד אני אשוב אליך. אנחנו נכנסים למקצה האחרון של התוכנית. אתם רבותיי מוזמנים באמת השניות האחרונות להצביע ולהשפיע באתר ובאפליקציה, אל תשאירו אותנו במתח. ניר, אני חוזר אליך, 30 שניות אחרונות בהחלט לסכם את עצמך מול הצופים, בבקשה. אז אזרחים יקרים, אם חקלאות כאן, מולדת כאן. ברגע שאנחנו נוכל לשמור על החקלאות במדינת ישראל, זה יהיה חוסן המזון שלנו, ביטחון המזון שלנו, שזה הדבר הכי חשוב. ברגע שיסגרו לנו את המדינה ולא יהיה יבוא ולא תהיה חקלאות מקומית, נגיע למצב של ונצואלה. אתם יכולים להיכנס ולקרוא מה היה שם במשבר החקלאי או הכלכלי שהיה, שהם התמקדו רק בנפט, נפט, נפט, והתחילו להעצים את היבוא, ובסופו של דבר שהפסיק היבוא, לא היה להם חקלאות. הבנתי אותך, תודה לך, ניר.
יונתן, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט, אל הצופים בבית. ונצואלה זו המדינה עם חסמי הסחר הגבוהים ביותר. הם רצו שהכל יהיה מקומי, שהנפט יהיה מקומי, שהחקלאות תהיה מקומית, שהנעליים יהיו מקומיים, שהחיטה תהיה מקומית. עם מה הם נשארו? עם כלום. מדינות אוטוקרטיות, מדינות עם משק סגור, כמו צפון קוריאה וונצואלה, זה לא מדינות שאנחנו רוצים לגור בהן. עכשיו, לסיכום באמת, מכסים פוגעים ביוקר המחיה, הם פוגעים בעיקר באנשים הכי עניים, הם פוגעים בזמינות ובאיכות. אוקיי? הם קשה, רק במדינת ישראל יש משהו עונתי. תודה לך, יונתן. תודה רבה. באמת הדברים שלך ברורים בהחלט. תודה גם לך, ניר. הייתם עורכים מאוד רציניים, רואים שאתם מבינים עניין. זהו, חברים, סיימנו את העימות הראשון שלנו להיום, ואנחנו מיד חוזרים אליכם עם הסוגיה הבאה. תוכנית כלכלית, כבר אמרנו, סוגיה הבאה שלנו תעסוק בנושא של הורדת שכר המינימום, כן או לא, מיד גם נגיד מדוע. בכל מקרה, יישארו עמנו, מיד נשוב. חזרתם אלינו, תוכנית העימות כאן בגן היות בירושלים, איזה כיף שאתם איתנו. לפני כן, אנחנו אמרנו לכם שנהיה פה עם תוכנית כלכלית, ואנחנו חוזרים אליכם באמת עם סוגיה שבאמת חלקכם אולי לא תבינו בהתחלה למה אנחנו מדברים עליה, הורדת שכר המינימום. אני שמעתי על זה לא מעט, על אנשים שבאמת רוצים להוריד את שכר המינימום כדי להעסיק יותר עובדים, אבל יש פה שני חבר'ה שידברו איתכם וינסו להסביר לכם בעד ונגד. בואו נכיר את המתמודדים. מה נשמע דניאל? מה נשמע שי? מה שלומכם? שלום, שמי דניאל. שלום דניאל, בוא תספר באמת טיפה על עצמך. שמי דניאל, אני בן 27 מירושלים, סטודנט למשפטים ולמינהל עסקים בקריה האקדמית אונו. נהדר דניאל, שמחים שאתה איתנו, תכף נשוב אליך. שי, מה שלומך? בסדר גמור. בוא תספר מאיפה אתה מגיע אלינו. אני שי רסולי, בן 23 מירושלים, פעיל כבר 5 שנים במפלגת יש עתיד, סטודנט למדע המחשב וחבר במועצת אגודת הסטודנטים. נהדר, יש לך זמן גם להיות סטודנט, גם מועצת סטודנטים, כל זה יש לך זמן? גם עובד במשרה מלאה, כן, אבל מצליח לפנות לזה את הזמן. בבחירות המוניציפליות ניהלתי קמפיין שטח של יוסי חביליו, חבר מועצה חילוני בירושלים. יפה, יפה, ישר כוח. אז אנחנו מיד נשוב אליך. אז חברים, הסוגיה שלנו להיום, האם להוריד את שכר המינימום, כן או לא? תכף תסבירו מה עמדתכם בנושא ולמה. אתם בבית כמובן מוזמנים כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה, וגם לרשום לנו תגובות, מי שיכנע אתכם יותר ומה אתם חושבים בנוגע לסוגיה הזו, אל תשאירו אותנו במתח. דניאל, אני רוצה להתחיל איתך. 90 שניות ראשונות, קודם כל, להציג מה אתה חושב ולצופים בבית. בבקשה. אני בעד הורדת שכר המינימום בתקופה הזו. אני חושב שאנחנו נכנסנו לתקופה, תקופת הקורונה, משבר כלכלי חסר תקדים. אנחנו מדברים על סדר גודל של מיליון מובטלים, מעל 20% מהמשק מובטל. וחשוב לדעת שההבטלה הזו היא פוגעת בעיקר בשכבות החלשות, בסטודנטים, בצעירים, באנשים שאינם בעלי תארים. המגזר הציבורי פחות נפגע מהמשבר הזה. גם החברות הגדולות, החברות החזקות פחות נפגעו מהמשבר הזה. בעיקר מי שנפגע מהמשבר הזה אלה העצמאים ובעלי העסקים, שבסופו של דבר העלות של העובדים נופלת עליהם. לכן, אם אנחנו נוריד את שכר המינימום, וכמובן שכר המינימום הוא רף תחתון למה שאנחנו בעצם יכולים לתת לעובד, יכול להיות הסכם בין העובד לבין המעסיק שלו ששכר המינימום, שהשכר שהוא יקבל יהיה יותר גבוה משכר המינימום. אבל לתת למעסיק אפשרות לשלם קצת פחות לעבודות שבחלקם הן פחות נצרכות או פחות מכניסות כסף, וככה בסופו של דבר אנחנו נוכל להכניס יותר אנשים לעבודה, נוכל לשלב גם אוכלוסיות של בעלי מוגבלויות שגם מאוד מאוד נפגעו מהמשבר הזה, וככה אני חושב באמת אנחנו נוכל להחזיר את המשק לפעילות ובאמת להעלות את להוריד את שיעור האבטלה בסופו של דבר. תודה לך דניאל, אנחנו מיד נשוב אליך. שי, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות להציג את עמדתך לצופים בבית, בבקשה. אוקיי, מטרת שכר המינימום היא למנוע מעמד של עבדים. מחקרים רבים מראים ששכר מינימום גבוה מוביל צמיחה. לפי ביטוח לאומי, כשליש מהעובדים במשק מרוויחים שכר מינימום או פחות. עבור העובדים האלה, שכר מינימום הוא בעצם שכר המקסימום, גם כרגע וגם כנראה להמשך חייהם. שכר מינימום התחיל בארץ בשנת 87, אחרי המשבר הכלכלי הגדול של שנות ה-80. שנת 2009 עמד על 3,300 שקלים, כיום הוא 5,300 שקלים. בשנים האלה האבטלה ירדה, התמ"ג עלה, המשכורות עלו, מדד האי שוויון, מדד ג'יני, עלה משמעותית, שזה המדד המוביל לבחינת מדינות מתפתחות בעולם, מדינות המובילות בו יפן, שוודיה, קנדה.
אם תוריד את שכר המינימום כשליש מהמשק, כנראה יותר, יהיו עניים, והנטל שלהם יעמוד על כתפי המדינה, וחבל. תודה לך שי, אנחנו מיד נשוב אליך וניתן לך עוד לדבר, אל תדאג. אתם בבית, אני מקווה שכבר נכנסתם לאתר ולאפליקציה, אנחנו רוצים לשמוע מה יש לכם לומר, אנחנו רוצים שתצביעו ותשפיעו, תיכנסו לאתר ולאפליקציה. חברים, אנחנו נכנסים להמשך הדיון הזה באמת עם קצת שאלות לכל אחד מכם, ואז ניתן לכם גם טיפה לדבר. דניאל, אני רוצה לשאול אותך, שמענו מה שי אמר כאן, תגיד, אתה לא פוחד, אנחנו נוריד עכשיו את שכר המינימום, ובאמת אולי נגיע לאיזשהו מצב שאנשים עובדים באמת בשביל שכר שהוא ממש מצחיק, אתה חושף את העובדים פה לחולשה מאוד גדולה. קודם כל, תמיד הבחירה היא בין חלופות. השאלה פה האם הם יעבדו בכלל, זאת אומרת, חלק גדול מהם, אם אנחנו לא נוריד את שכר המינימום ולא נאפשר למעסיקים, לא נוריד למעסיקים את עלויות השכר שלהם, בעצם הם לא יוכלו להעסיק אותם בכלל. אז קודם כל זה בחירה בין חלופות. דבר שני, בסופו של דבר, רוב העבודות בשכר המינימום במשק הן עבודות זמניות. הן עבודות של מלצרות, של הבטחה. אנחנו לא באמת מכניסים אותם לאיזשהו מעגל. את רוב רובם יש לא מעט שצריך לטפל בזה וצריך גם באמת לתת להם את האופק להתקדם, אבל רוב רובם של העובדים במשק שעובדים בשכר מינימום זה עבודות זמניות בתחומים של הבטחה, של מלצרות וכדומה, ובאמת במקרה שלהם יכול להיות שזאת תהיה פגיעה שהיא קטנה, הם ירוויחו אולי קצת פחות, אבל ההשפעות של השרת שכר המינימום בגובה הנוכחי שלו כרגע הם יותר חמורות. תודה לך דניאל, אנחנו תכף נתן לך כמובן להמשיך לדבר. שי, אתה שומע מה אומר כאן דניאל, הוא אומר לך, תשמע, זה נכון שזה אולי יפגע קצת בעובדים לגבי השכר שלהם, אבל לפחות הם יוכלו לעבוד. זאת אומרת, יש מעסיקים שלא יכולים להרשות לעצמם להעסיק עובדים, ואם נוריד טיפה את השכר, הם יוכלו להכניס אותם חזרה למעגל העבודה. אוקיי, אז מרבית המעסיקים שהם מעסיקים עובדים בשכר מינימום או בשכר שתלוי בשכר מינימום, הם באמת, דעתי בניגוד אליו, שהם מפעלים גדולים, שזה עובדים בשירות המדינה, חברות ממשלתיות וכו'. המעסיקים הקטנים, שהם אחוז יחסית זניח, אכן באמת זה בעיה בשבילם, אבל אני לא חושב שהפתרון צריך לבוא על גבם שעובדים. אני, לדעתי, הצעת פתרון, שהיא גם הצעה שעולה עכשיו שהכי הגיונית, היא לאפשר למעסיקים שהם פחות משכר מינימום, ושהמדינה תשלים. הרי המדינה עכשיו במגמה שהגדלת כרעון של להזרים כסף למשק, זו דרך מעולה להזרים כסף למשק, כל שקל שאתה משלם לעובד שכר מינימום חוזר באותה שנייה למשק. הבאתי אותך שי, לפני שאני משאיר לכם כאן לבד, וכמובן שאני מזכיר לכם בבית להמשיך להצביע ולהשפיע, לא שכחתי מכם. שי, אני תמיד אוהב, לפני שאני משאיר אתכם לבד, לתת לך אולי להפנות שאלה לדניאל. יש משהו שהיית רוצה לשאול אותו? כן, הייתי רוצה לשאול למה אתה חושב שרוב העובדים בשכר מינימום הם עובדים זמניים ולא עובדים קבועים, ומה אתה חושב שיהיו ההשפעות של הורדת שכר מינימום עבור שליש מהכוח העובד בארץ, כך שזה יוריד את כמות הכסף במשק בצורה משמעותית. נהדר שי, ועם השאלה הזו דניאל, אני משאיר את שניכם כאן לבד כמה דקות לנסות טיפה ללבן את העניינים. רבותיי, בבקשה. טוב, קודם כל, שכר המינימום, כמו שאמרתי כבר לפני כן, שכר המינימום הוא משהו שהוא נתון למסע ומתן. בסופו של דבר, זה שאדם שהורדת את שכר המינימום, לא אומר שאתה למעשה הפקרת אותם לשכר שהם יעבדו תמורת 10 שקלים או תמורת 15 שקלים לשעה, אלא זה אומר שיש עובדים מסוימים שבעצם המעסיק יוכל להחזיר למעגל העבודה בגלל אותה סיטואציה של הורדת שכר המינימום, אבל בעצם חלק גדול מהם יוכלו להתמקח על השכר, והם יוכלו להגיד לצורך העניין, אני צריך להרוויח יותר מהשכר שאנחנו קבענו כרגע כשכר המינימום, וזה גם דבר שהוא לטווח הארוך. הרבה פעמים יכול להיות מצב שבו עכשיו בגלל הקורונה אנשים לא יוכלו לחזור למעגל העבודה במשך חודשים ובמשך שנים כן, אפילו. כן, אבל איך זה מתנגש עם ההצעה שלי בעצם, ש העובדים שעובדים במפעלים הגדולים ועובדי המדינה שהם כאמור שליש מכוח העבודה, השכר המינימום שלהם לא ייפגע, ועבור עובדים בעסקים קטעים יותר, שזה אחוז יותר זניח מהמשק, המעסיקים יוכלו לשלם להם פחות והמדינה בעצם תשלים אותם לשכר מינימום. לא הבנתי, אתה יכול לחזור עוד פעם על השאלה? למה אתה רוצה להוריד את שכר מינימום לכלל המשק, כאשר
כאשר הסוגיה של האבטלה ושל מעסיקים שלא מסוגעים להעסיק עובדים זה אחוז די קטן מהמשק. כאמור, שליש הם עובדי מדינה, יש לך מפעלים גדולים. למה לפגוע בזכויות שלהם בשביל זכויות של אחוז הרבה יותר קטן מהמשק? אגב, כמו שאמרת, ובדי אני מסכים איתך, אני חושב שבאמת הוועדים הגדולים, עובדי המדינה, הם פחות נפגעו, ולכן גם באמת צריך לדעת להתאים איך אנחנו מתאימים את העזרה של המדינה באופן ספציפי לאותם עובדים חלשים שמשתכרים משכר המינימום, שאין להם את ההגנה של המדינה. ההסתדרות לא עומדת מאחוריהם, אבל מצד שני, גם צריך לזכור שבסופו של דבר אותם עובדים... חברים, אני יודע שזה היה נורא קצר, אבל לצערי תם הזמן שלכם לעימות הישיר ביניכם, אבל אל תדאגו, אנחנו עוד לא סיימנו, אני אפנה טיפה עוד שאלה אחת לסיום לכל אחד מכם, כדי שאתם בבית תוכלו להשתכנע כמו שצריך, להמשיך ולהצביע ולהשפיע כמו שאתם כבר עושים, אנחנו מקבלים אחלה של תגובות, תמשיכו ככה. קודם כל אני רוצה לשאול אותך דניאל, שי הצליח טיפה אולי לשכנע אותך, אתה אולי בכל זאת חושב שלא צריך להוריד את שכר המינימום? אני חושב שצריך להוריד את שכר המינימום כמובן בהתאם לאיזשהו מסע ומתן ולאיזשהו גם התחשבות באמת באותם עובדים. אני כן חושב ששי נוגע פה בנקודה נכונה שאותם עובדים עצמאים ובעלי עסקים אין להם את רשת הביטחון שההסתדרות ושהוועדים וכן הלאה מאפשרים לעובדים שהם עובדים במסגרות שהן יותר מאוגדות. אז במובן הזה הוא בהחלט צודק, אבל מצד שני אני באמת חושב שדווקא ההורדה הזאת של שכר המינימום יכולה לפתוח את כלכלת ישראל לאיזושהי תחרות ולאיזשהו גם מיקוח בין העובד לבין המעסיק, כך שבאמת תודה. יהיה אפשר בדווח הרחוק תודה, דניאל, באמת להתקדם. תודה דניאל, מיד אני אחזור אליך עם זמן לסכם את עצמך. שי, מה איתך? הצליח לשכנע אותך קצת דניאל? אולי בכל זאת אתה חושב שאפשר להוריד טיפה את השכר מינימום ולתת לאנשים לצאת לעבודה? אני לא חושב שצריך להוריד את השכר מינימום כפי שהוא בחוק. כן, אני מאמין שצריך לעזור עסקים הקטנים. לדעתי ההצעה שהיא באמת הפרק של הורדה, של להוריד מהם את הנטל שהשכר ושהמדינה תסבסד חלק משכר העובדים, זה הרבה יותר הגיוני שהמדינה תשתתף בנטל הזה ושהנטל לא יבוא על העובדים עצמם. תודה לך שי. אז מיד אנחנו מגיעים למקצה האחרון שלנו כאן בתוכנית. כל אחד מכם יהיה לו עכשיו 30 שניות אחרונות להביע את עמדתו בפעם האחרונה. דניאל, אנחנו נתחיל איתך. 30 שניות אחרונות בהחלט על הצופים בבית, בבקשה. טוב, אז באמת בנושא של, כמו שאמרתי, שכר המינימום לדעתי צריך לרדת. כמובן, המדינה צריכה לתמוך ברמה כזו או אחרת, בהתאם ליכולת לתמוך גם בבעלי עסקים ובעצמאים, לתת להם מענקים לפי כמות האנשים שהם מחזירים לעבודה, זה בהחלט דברים שצריכים להיות על הפרק. אבל אני באמת חושב שברגע ששכר המינימום ירד, תהיה איזושהי אפשרות לתחרות ולפתיחת המשק, ככה שבאמת שני הצדדים יצאו נזכרים במובן הזה. תודה לך דניאל. שי, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט לנסות לשכנע את הצופים בבית, בבקשה. אוקיי. שכר מינימום זאת פרקטיקה מעולה להעלות את הצמיחה במשק. שכר מינימום בעצם מתמרץ את המעסיקים לשלוח את העובדים להכשרות, לייעל את העבודה שלהם, לייעל את המיקון ובעצם להגדיל את הפריון לכל עובד. כל שקל שמגיע לעובד שמרוויח שכר מינימום חוזר למשק, וזו דרך מעולה שהמדינה להזרים כסף למשק. כשקל שמגיע לתשובה או לטייקון אחר ומושקע ביחטה או באי, או סתם בחשבון בנק, לא מועיל למשק, וחבל. תודה לך שי, ותודה לך שוב דניאל שהייתם איתנו. באמת סוגיה, אני חושב שלא הרבה חושבים עליה, וזה היה מאוד מאוד מעניין לשמוע את זה. אנחנו סיימנו את העימות השני שלנו להיום, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ומיד אחרי הסוגיה המעניינת לא פחות, תמיכה במוסדות תרבות והתקצוב שלהם, האם המדינה צריכה באמת לתמוך בהם או לא. אבל כאמור, הפסקה קצרה ומיד אחריה אנחנו איתכם. חזרתם אלינו, אנחנו עם העימות השלישי להיום, תמיכה במוסדות תרבות, זו הסוגיה שנדון בה עכשיו, האם אנחנו צריכים להוציא מהכספים שלנו באמת תמיכה במוסדות תרבות, לדוגמה הבימה, או שמה אנחנו צריכים לתת להם להסתדר לבדם. הבאנו שני אורחים שידברו אתכם על הסוגיה הזו, ואנחנו מזמינים אתכם שוב להיכנס לאתר או לאפליקציה ולהצביע ולהשפיע, מי שכנע אתכם יותר. נמצאים איתנו גם נדב וגם דיוויד, שלום לכם רבותיי. נדב, מה שלומך? בוא תספר טיפה לצופים מאיפה אתה מגיע. אחלה, תודה. אני גר בירושלים. מוזיקאי, מורה, חוקר מוזיקה, מרצה, לומד, מלמד. זאת אומרת, הנושא של מוסדות תרבות באמת נוגע אליך, כי אתה בעצמך מוזיקאי. תביאו לי כסף, זה מה שאני, כאילו, אז... הבנתי אותך, אנחנו מיד נשוב אליך. סך פרופרייר. תודה לך. דיוויד, מה שלומך? מצוין, מה איתך? בסדר גמור, בוא תספר טיפה לצופים, איפה אתה מגיע אלינו? כן, אני גר בדרום תל אביב, ואני לא עובד כרגע.
אוקיי, אתה לא עובד כרגע. אוקיי, בסדר גמור, אנחנו שמחים שבכל זאת באת והקדשת לנו מזמנך. חברים, אנחנו נזכיר לכם את הפורמט. בהתחלה יהיה לכל אחד מכם 90 שניות ראשונות להביע את עמדתכם אל הצופים ולנסות להתחיל לשכנע. אנחנו נתחיל איתך, נדב, 90 שניות ראשונות אל הצופים בבית, בבקשה. אחלה, אהלן. טוב, הנחת היסוד שלי היא קודם כל שאומנות ותרבות הם דברים חשובים, שיש להם ערך אינהרטי בפני עצמם. זה הרבה מעבר לאיזשהו מוצר צריכה או איזשהו תחביב, זה חלק מצלם האנוש שלנו. אם נלך למשל הידוע של, כן, של הנזיר שהלך לכל מקום עם כיכר לחם ביד אחת ופרח ביד שנייה, שואלים אותו למה הכיכר לחם שיהיה מה לאכול, הפרח שיהיה למען מה לחיות, זאת אומרת הכיכר לחם שיהיה איך לחיות ולמען מה לחיות. אז התרבות והאומנות נכנסת לעניין של הפרח, אחד ההיבטים באמת הכי גבוהים והכי משמעותיים של אחת התכליות של בעצם של החיים. ולממשלה יש מחויבות ל-well-being הכללי של האזרחים, גם ברמת הלחם וגם ברמת הלחם וגם ברמת הפרח, זאת אומרת מחויבות לדאוג לאזרח. על בסיס ההנחה הזאת הממשלה, אני חושב שהממשלה צריכה לתקצב מוסדות תרבות כדי שנוכל א' להנגיש את התרבות לכולם. אם הסכמנו שזה דבר כל כך מהותי, אז אנחנו רוצים שכמה שיותר אנשים יוכלו ליהנות מזה. בעצם לתמוך בתרבות ישראלית מקורית בשוק כל כך קטן כמו ישראל, אני בספק אם הרבה תרבות תוכל לשרוד בשוק כל כך קטן של דוברי עברית בעולם, ולהגן על נכסי תרבות עיקריים ומרכזיים שאנחנו יודעים שיש להם ערך משל עצמם, גם אם מחיר הכרטיסים לא תמיד מכסה את מחיר העלות וההפקה של הדברים האלה. תודה לך נדב. דיוויד, שמעת מה נדב אמר, וגם לך יש עכשיו 30 שניות ראשונות להציג את עמדתך אל הצופים בבית. בבקשה, 90 שניות. כן, תראה, העמדה שנדב הציג היא מוכרת לי. אני חושב שיש פה איזושהי בעיה במסגור של הדיון. זה מנסים לעשות את זה של דיון האם תהיה קיימת תרבות כלשהי או לא תהיה קיימת תרבות כלשהי. זה בכלל לא הדיון. תרבות הייתה קיימת גם בגטו ורשה, איפה שהנאצים רדפו יהודים, היה שם תיאטראות, היו שם עיתונים. תרבות כלשהי יכולה להיות קיימת. השאלה היא איזה סוג של תרבות, אם זו תרבות גרנדיוזית שפונה, ומאוד פרינג'ית, שפונה לאיזשהו מיעוט מאוד מסוים, או שאנחנו רוצים שתהיה תרבות שבאמת משקפת את העדפות של הציבור הישראלי ואת מי שאנחנו. זאת אומרת, אנשים עוד 10,000 שנה, אנשים, ארכיאולוגים יסתכלו עלינו וישאלו מה הייתה מוזיקה ישראלית, כנראה יגידו שזה יהיה דברים שלא קיבלו כסף ממשלתי. מוזיקה של אייל גולן לדוגמה, או שלמה ארצי, ולא בהכרח דברים כמו זובין מטה והפילהרמונית של תל אביב. הבנתי אותך דיוויד, תודה, אנחנו מיד נשוב אליך. אנחנו נכנסים עכשיו למקצה השני, קצת שאלות כדי שהצופים בבית יוכלו להתרשם יותר. אתם בבית, אנחנו לא שוכחים מכם, תמשיכו להצביע, להשפיע ולכתוב לנו תגובות, זה מעניין אותנו לראות מה אתם חושבים. אני רוצה לחזור אליך נדב, שמעת מה דיוויד אמר פה? הוא אומר לך, תקשיב, תרבות לא צומחת מתוך כספים, ובלי קשר, אני גם רוצה לשאול אותך, אולי אם מוסד תרבות באמת מצליח, למה הוא צריך כסף מהמדינה? הרי מעצם היותו מצליח כמו כל עסק, הוא יקבל כסף מהלקוחות. לא, אני מסכים עם זה לגמרי, ברור שתרבות תמיד תהיה, אין ספק. השאלה איזו תרבות, כמו שדיוויד אמר, השאלה איזו תרבות. הבעיה היא שכשאנחנו נותנים את כל התרבות אך ורק בידי השוק הפרטי, התרבות שתצליח היא לא בהכרח תרבות שיש לה ערך, לרוב לא, אלא תרבות שיותר קל לשווק אותה, תרבות שיותר עטופה במניפולציות שיווקיות, במכונות יח"צ, במניפולציות, בהתמכרויות, לא תרבות שיש לה בהכרח ערך. כל מימד אומנותי, כל מימד של עומק, כל תרבות שמצריכה טיפה מחשבה, טיפה התעמקות, לא תשרוד את הפילטרים האכזריים האלה של השוק. עכשיו, כמובן, אני לא נגד שוק חופשי, אני חושב שזה כלי נהדר, כל עוד אנחנו חברה עם שוק ולא שוק עם חברה. אני בעד ליצור איים קטנים של תרבות שהיא גם לא תלויה בפילטרים האכזריים האלה, ותרבות שהיא תוכל לקיים ערך משל עצמה. תודה נדב, אנחנו מיד נשוב אליך. דיוויד, אתה שומע מה נדב אומר, אולי בכל זאת תרבות, כדי שלא תהיה ממוסחרת, ובאמת אולי תהיה קצת יותר מהנשמה, אתה צריך לתת לאנשים כסף כדי להתקיים? כן, אני נוטה שלא להסכים. אני חושב שהשאלה של העדפות תרבותיות זה ערכים שהם לחלוטין סובייקטיביים. לא מאמין במושג של תרבות גבוהה. אני חושב ש... שוב פעם, הדוגמאות שנתתי קודם מבחינת האמנים שפופולריים בישראל הם אמנים שגם ברמה גבוהה, ואני חושב שיותר חשוב מזה, הם אמנים שמשקפים את התרבות שלנו. זאת אומרת, אני חושב שזה, אם אנחנו רוצים שהתרבות הזאת תשקף את מה שהחברה שלנו מייצגת ואת הערכים שלנו, זה חשוב שהיא תקבל את המימון שלה ישירות מאיתנו ולא מאיזשהו דמות אפורה אחידה שקובעת מי יקבל את הכסף. תודה לך דיוויד, אני רוצה באמת להשאיר אתכם עכשיו קצת לבד, לתת לכם לדבר, ולפני זה אני אוהב תמיד לשאול, יש איזו שאלה שאתה היית רוצה להפנות לנדב?
כן, אני הייתי רוצה לשאול אותו מה הם אמות המידה שלו לתרבות גבוהה, והאם זה משהו שהוא מדיד. נהדר, אז עם השאלה הזו אני משאיר את שניכם עכשיו לדבר, יש לכם כמה דקות, ואתם בבית בזמן הזה מוזמנים להמשיך להצביע ולהשפיע. רבותיי, בבקשה, תדברו. טוב, דוד, כן, שאלות טובות. אני לא מדבר על תרבות גבוהה, אני מדבר, זה מושג שאפשר לדבר עליו, אני מדבר על תרבות שיש לה ערך. אתה שואל שאלה מצוינת, איך מודדים, איך בודקים? אנחנו יוצאים מנקודות ההנחה כנראה מאוד שונות. אני לא מקבל את הפוסט-מודרניזם הזה, שאין ערכים ובכלל, ואין שום הבדל בין בטהובן לבין ג'סטין ביבר, רק עניין של טעם, לא מקבל. יש ערכים, יש מימד של עומק לאומנות, איך בודקים? יש אנשים שלמדו איך להעריך אומנות יותר טוב, יש אנשים שהקדישו שנים למחשבה על הנושא הזה, להתעמקות בנושא הזה, ואני לא יכול כמובן לפרט פה ערכים וזה, כי יש המון איכויות אפשריות במוזיקה, באומנות בכלל, או בתרבות, אבל אפשר אחר כך לקחת נגיד איזושהי יצירה, ואני יכול לפרק אותה ולהראות למה פה הדגש הוא נגיד אך ורק על עטיפה, סליחה, אך ורק על איזה עטיפה שקרית ומשהו שכאילו מתמקד במשהו בעטיפה ולא בפנימיות, ויוצר בעצם איזושהי מניפולציה על המאזין, ויש אמנות שיש לה ערך פנימי. אוקיי, ואם ההסבר הזה שאתה יודע להציג ללמה היצירה מוצלחת זה הסבר משכנע, אז מה הבעיה להשתמש בו כדי לשכנע אנשים ולעודד אותם לשלם? עכשיו, שנייה, אם אני יכול טיפה להרחיב את זה, אנחנו חיים היום בעידן שמבחינת הכלים שאמן צריך כדי לייצר את ההפקות, הם מעולם לא היו פשוטים יותר. יש כיום הפקות שאנשים יכולים להפיק מוזיקה בבית, באיכות שלפני 30 ו-40 שנה אי אפשר היה להגיע אליה באולפנים. יש לך היום עריכת וידאו שאפשר לעשות על המחשב בבית, שהיא גם ברמה גבוהה מאוד. יש אפשרות באמצעות מימון המונים להשיג את כל הכסף שדרוש להפקה עוד לפני שההפקה מתחילה. כך שהכלים נמצאים. השאלה זה האם יש קהל למוצר או לא. ולכן אני עולה השאלה הזה, אם ההסברים שאתה יודע להסביר ללמה יצירה הזאת היא בעלת ערך, הם כלים משכנעים, אז מה הבעיה פשוט לשכנע אנשים ושהם ישלמו על זה? כן, תראה, אז שוב, אני לא נגד שוק חופשי, כמובן שזה כלי חשוב, אבל אני כן בעד להשאיר חלק מהאומנות וחלק מהתרבות לשיפוט של אנשים שהם יותר מומחים. זאת אומרת, אלה לא דברים פשוטים, אלה לא דברים שאני יכול להסביר תוך חצי דקה או תוך 10 דקות, אלו דברים שאנשים לומדים, שנים יש תיאוריות של הערכת אומנות, יש כל מיני דרכים שצריך ללמוד אותם הרבה זמן, איך להבחין בין אומנות שיש לה ערך אמיתי. אם אתה תשאיר את זה אך ורק לטעם, מה שנקרא ההמונים או מה שלא יהיה, אז בעצם מה שיקרה זה רק האומנות המיידית. שקל לשווק אותה, תשרוד. חברים, אני מתנצל שאני קוטע אתכם, היה לכם טיפה זמן, ואני יודע שזה קצר מדי, ובכל זאת כמעט ונגמר לנו הזמן. ניתן לכל אחד מכם לענות על איזו שאלה קצרה, ואז ניתן לכם גם לסכם. אתם בבית, כמובן, אנחנו ממשיכים לראות את ההצבעות שלכם, תמשיכו ככה. דיוויד, מה אתה אומר? צריך לשכנע אותך נדב? תראה, אני חושב שהזדמנות מצוינת להסתכל על השאלה הזאת זה יום העצמאות. ביום העצמאות מספיק לפתוח את ערוצי הסרטים ולראות את הסרטים שהם הקנונים ומייצגים את התרבות שלנו בצורה הטובה ביותר, שאנחנו נהנים לצחוק מהם וליהנות מהם אפילו כעבור 40-50 שנה. עכשיו, זה די מצער שזה סרטים בעיקר מלפני 40-50 שנה, אבל מה שחשוב להבין זה שבקולנוע נכנסה שיטה של התערבות מרכזית שקבעה על קולנוע בעל ערך בערך בתקופה של סוף סרטי הבורקס בשנות ה-80. אז על כן אנחנו רוצים לשאול את עצמנו, האם אנחנו רוצים מערכת אומנות שמייצרת סרטים שאנחנו מאוד אוהבים, כמו גבעת חלפון אין העונה, צ'רלי וחצי, חגיגה בסנוקר, או שאנחנו רוצים להפיק סרטים שפונים באמת לנישה מאוד מאוד ספציפית, כמו לדוגמה סרטים כמו יוסי וג'אגר, או סרטים כמו ולסים בשיר, שאנחנו הבנתי. פשוט ישראלים לא רוצים לצפות בהם. הבנתי אותך דיוויד, אני מיד אשוב אליך, גם אליך עכשיו ממש שאלה אחרונה ככה לסיכום. נדב, דיברתם הרבה על מהות או התרבות או האמנות, ואני רוצה להפנות אליך שאלה שאולי הרבה מהצופים בבית יתחברו אליה. אתה יודע, הסוגיה הזו של תקצוב מוסדות תרבות נוגעת לא רק לכסף עצמו, אלא גם לתחושה של ניכור עמוק שמרגישים הרבה מאוד מאזרחי ישראל למוסדות התרבות, שחלקם חושבים שמייצגים רק פלח מאוד מסוים, אולי להגיד חילוני, אשכנזי, לבן. מה אתה עונה על הטענה הזו? תראה, קודם כל זה לא בהכרח מה שאני רואה כשאני מסתכל על מוסד, אבל לצורך הדיון בוא נניח שכל משרד התרבות זה אליטה אשכנזית, ישנה, אליטה ישנה וכל הדברים, בוא נניח, אין בעיה. בוא נשנה את זה.
בוא ניקח, בוא נדאג שהשופטים יהיו מרקעים מגוונים, בוא נתמוך באומנות מזרחית או מה שלא יהיה, בכיף. כשאתה בא ואתה רואה שחיתויות במשרד הביטחון, אתה לא אומר בוא נבטל את משרד הביטחון, אתה אומר בוא נשפר, בוא זה. אם נבטל את משרד הביטחון לא יהיו בעיות, אני מסכים, אבל לא מבטלים כי יש בעיות. הבנתי אותך נדב, ועם הדברים האלה אני רוצה לתת לך עכשיו 30 שניות אחרונות לסיכום מול הצופים בבית, כאשר אתם, יש לכם באמת שניות אחרונות להצביע ולהשפיע, אז נדב, 30 שניות אחרונות, בבקשה. אני לא נגד שוק חופשי, אני לא חושב שהשוק החופשי לא יכול לייצר יצירות אמנות טובות מדי פעם, אני חושב שזה מצב שיכול לקרות, אני רק בעד לפעמים שהממשלה תעזור ליצור איים קטנים של אמנות שהיא לא עוברת את הפילטרים האכזריים האלה של, של המניפולציות השיווקיות, משהו שיהיה קצת, כן, ברמה קצת יותר גבוהה, ומשהו שיהיה לו ערך שמומחים קובעים, כן. הבנתי אותך נדב, תודה לך. דיוויד, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט אל הצופים בבית, בבקשה. כן, תראה, אני אומנם ליברטריאן, אבל בכל זאת אני אתן פה דווקא איזושהי אמירה סופית שהיא יחסית מתונה. אני חושב שהשאלה פה, זאת אומרת, מבחינת המימון, מבחינה תקציבית, אף פעם לא תהיה בעיה עם תרבות, כי אנשים מבינים בסופו של דבר שזה נושא שהמוכנות להשקיע בו כסף היא מאוד נמוכה. אם רוצים לזרוק כמה פרוטות לאומנים ושזה ייצור איזושהי תחושה טובה, אין עם זה בעיה. אם אנחנו נבנה, אם אנחנו נבנה שיטה של מימון תרבותי... תודה לך דיוויד, לצערי תם הזמן, אני יודע שזה לא הרבה, ובכל זאת תודה גם לך ותודה לך נדב שהייתם איתנו, זה דיון מאוד מאוד מעניין. סיימנו עימות שלישי להיום, אבל אנחנו לא סיימנו לגמרי, יש לנו עוד עימות רביעי, אחרון ומעניין, אז תישארו איתנו, אחרי ההפסקה נעסוק בסוגיה של הורדה ואף ביטול אחוז החסימה, יש כאלה שחושבים שזה תורם ויש כאלה שחושבים שזה מזיק ליציבות השלטונית בארץ, מיד חוזרים אליכם. חזרתם אלינו עם העימות הרביעי והאחרון שלנו להיום, עימות מאוד מעניין בנוגע ליציבות השלטונית, הורדת ואף ביטול אחוז החסימה, בעד ונגד, נמצאים איתנו ניסאי ודביר, שלום לכם רבותיי. ניסאי, מה שלומך? בוא תספר טיפה מאיפה אתה מגיע. אז אני גר בהר אדר, אני סטודנט באוניברסיטה העברית לסטטיסטיקה ומנהל עסקים. אני גם יושב ראש תנועת אם תרצו באוניברסיטה העברית. נהדר, יש לך זמן גם ללמוד, גם אם תרצו. קצת עמוס. יישר כוח, אבל תודה שבאת אלינו. דביר, מה שלומך? מצוין, ברוך השם. בוא תספר טיפה גם אתה, מאיפה אתה מגיע? אני גר פה בירושלים. השנה הייתי מדריך נוער של תלמידים בסדרות, ובין גם סטודנט. יפה, נהדר, גם אתה בחור רציני, אנחנו שמחים שאתה כאן. אז חברים, אמרנו, אנחנו מדברים עכשיו על הורדה ואף ביטול אחוז החסימה. נזכיר לכם, לכל אחד מכם יהיו בהתחלה 90 שניות להסביר את עמדתו אל הצופים בבית. אתם כמובן מוזמנים כבר להיכנס לאתר ולאפליקציה, להצביע ולהשפיע. לא שוכחים מכם, וגם תגיבו לנו, תכתבו לנו קצת תגובות, זה תמיד מעניין לראות. ניסה, אני רוצה להתחיל איתך. 90 שניות ראשונות אל הצופים בבית, לנסות להסביר את עמדתך בנושא. בבקשה. אז ראשית, אני באמת מאמין שאנחנו צריכים אפילו להעלות את אחוז החסימה. אנחנו לא צריכים אפילו לא לחשוב אפילו על להוריד את זה. לדעתי מה שזה גורם, קודם כל זה גורם ליציבות שלטונית. אנחנו צריכים פה שלטון חזק, אנחנו לא צריכים עכשיו שיהיו עשרות מפלגות כל הזמן. זה פשוט לא תורם לשום דבר, זה גורם לריבוי דעות, ויש את אלה שיתנו שזה פוגע באוכלוסיות חלשות. אני ממש לא מאמין, אני חושב שההפך, שזה מחזק אותם. אנחנו תמיד חותרים להיות כמו מדינות אירופה, ומדינות אירופה יש להם אחוזים הרבה יותר גבוהים משלנו, ולשם אנחנו חותרים. הבנתי אותך ניסאי, תודה, מיד נשוב אליך. דביר, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות אל הצופים בבית, אל המצלמה, בבקשה. ב-2014, מפלגת ישראל ביתנו, ברשותו של איווט ליברמן, החליטו להעלות את אחוז החסימה מ-2% ל-3.25%, מתוך דעה מאוד פופוליסטית שבעצם הערבים ככה התמודדו במפלגות הקטנות שלהם, ובעצם הם לא יעברו את אחוז החסימה, והתוצאה תהיה שאנחנו לא נראה את הערבים בכנסת. את התוצאה ראינו בדיוק הפוך. הערבים התאחדו, והצד השני של המפה הפוליטית, מצאנו את עצמנו בעקבות זה בשלוש מערכות בחירות. הבנתי אותך דביר, אני מיד אשוב אליך. טיפה שאלות, כדי שהצופים בבית יוכלו קצת יותר להתרשם. ניסה, אני חוזר אליך. אתה אומר להעלות את אחוז החסימה, נכון? אבל אני רוצה לשאול, הרי כל הזמן אומרים שהדמוקרטיה הישראלית, היופי שבה, שכל אחד יכול להתמודד.
אתה יודע, יש אצלנו הרבה מאוד מגזרים קטנים, ואם אנחנו מעלים את אחוז החסימה, אנחנו כאילו מבטלים דעות בציבור מלהגיע לפרלמנט, אתה לא חושב? לדעתי בדיוק ההפך. אנחנו יכולים לראות גם מהמערכות האחרונות שהיו לנו, אנחנו רואים את המגזר הדרוזי וגם יש את האתיופים, אנחנו ראינו איך שתי המפלגות הכי גדולות במדינה שלנו נלחמו בהם ורצו להכניס אותם כמה שיותר, ואנחנו ראינו איך זה עבד יפה. בסופו של דבר, אני אישית גם מאמין שצריכים להיות שתי מפלגות חזקות, והם ילחמו על הציבור, על כל הציבורים, וכל אחד יכול להצטרף למי שהוא רוצה, וככה יהיה להם ייצוג בכנסת, במקום שהם יהיו מפלגות של מנדט 2, ואז אף אחד בכלל לא יספור אותם בכנסת. ככה נלחמים עליהם ומקבלים אפילו יותר מהגודל שלהם האמיתי. הבנתי אותך, ניסי, תודה. גם אליך מיד נשוב. דביר, אני רוצה לשאול אותך, אתה שמעת מה ניסי פה אמר? אתה לא חושב שאולי, אם נסתכל למשל על המודל האמריקאי, או אפילו מודלים אחרים קצת פחות קיצוניים, נעלה את אחוז החסימה, יהיו באמת אולי איזה שתיים, אולי שלושה מפלגות מאוד גדולות, במקום כל מיני רסיסי מפלגות שכל אחד ינסה למשוך לכיוון הסקטור שלו, אתה לא חושב שזה טוב? אז תראה, אז הנה, ניסינו להעלות את אחוז החסימה ל-3.25%. התוצאה הייתה, קח את משה פייגלין, בסדר? הבן אדם עם דעות כלכליות מאוד מסוימות, והוא מצא את עצמו בסנטימטר מלהיכנס לכנסת, או את איילת שקד ונפתלי בנט, או את אורלי לוי אבוקסיס שמצא את עצמה מחוץ לכנסת, ובסוף במועד האחרון היא ניגשה במין כזאת ערבוב כזה של מפלגות מצ'וקמקות בין עמיר פרץ לבין ניצן הורוביץ, איפה שהיא נכנסה שם. הדבר הזה זה בדיוק הפוך, זה מחליש את הדמוקרטיה. הבנתי אותך דביר, אני רוצה באמת שתפנה עכשיו אתה שאלה אל ניסה, יש לך משהו שאתה רוצה אולי לשאול אותו, להקשות עליו? ניסי, אם אתה באמת חושב שמפלגה גדולה זה מה שבעצם יהיה יציבות שלטונית, תסביר לי איך נגררנו לשלוש מערכות בחירות. אוקיי, אז אם היה אחוז חסימה טיפה יותר נמוך, היינו כבר מזמן נמצאים בממשלת ימין. לא משנה, ממשלה של הצד, פחות ממשלה הזו, אבל. עם השאלה הזו אני באמת משאיר אתכם כאן שנייה לבד, ואתם בבית, אני רק מזכיר לכם לפני שאני הולך, לא שוכחים מכם, להצביע, להשפיע באתר ובאפליקציה, וגם לכתוב לנו תגובות. אז רבותיי, עם השאלה של דביר אני משאיר אתכם. בבקשה. קודם כל אני מעט אדייק, מה שקרה במערכות בחירות האחרונות זה ממש לא קשור לאחוז חסימה, גם אם היו עוברים, לא בטוח שזה אפילו היה טוב לנו למדינה, אבל אני באמת אדבר על זה ואני כן קצת אתעמק בזה. מה שקרה בבחירות האחרונות ממש לא קשור לאחוז החסימה, פשוט היו גורמים שרצו לשלטון שפשוט, לא יודע, עשו איזה ברוגז מסוים עם בנימין נתניהו, וזה ממש היה משהו יותר אישי כמו שאנחנו ראינו. אנחנו ראינו בעבר שגם יאיר לפיד ישב וגם ליברמן ישב עם ביבי, וזה דבר שקורה, זה פוליטיקה, אין לזה שום קשר לאחוז חסימה, וההפך, אם אחוז החסימה היה גבוה יותר, כל זה בכלל לא היה קורה. אנחנו לא צריכים עכשיו שיהיו מפלגות קטנות שמייצגות אוכלוסייה מאוד מאוד קטנה במדינה, ויהיה להם כל כך הרבה כוח עכשיו לשבור ממשלות ולהפיל קואליציות. ובגלל זה אנחנו הולכים כל מיני ערבובים של קיליים כאלה. הנה, אתה רואה גם מצד ימין שיושב לך נפתלי בנט, שביום האחרון רץ כדי לחתום עם הרב רפי פרץ, ומצד שמאל שאורלי לוי הולכת ויושבת עם ניצן הורוביץ, בגלל שהמפלגות... אז יפה מאוד, אני רואה שאתה כן מסכים איתי, למה? אם עכשיו אנחנו נעלה את אחוז החסימה, גם את כל המפלגות הקטנות האלה לא יהיה לנו, יהיה לנו רק מפלגות גדולות. כל החיבורים הקטנים האלה נעשים רק בגלל שעכשיו אנחנו על 3.25%. אם אנחנו נעלה את זה, בכלל לא יהיה להם מה לדבר. המפלגות היותר גדולות, היותר חזקות, הן יהיו יותר רלוונטיות ויהיה להם יותר כוח, וככה אנחנו צריכים לנהל את המדינה. עכשיו אני גם אשאל אותך, האם אתה חושב שהשיטה האמריקאית או הבריטית היא שיטה שצריכה להיות כאן? אנחנו צריכים שבעצם השיטה שיש שתי מפלגות עיקריות, וצריך לבחור אחת מהן, והיא מייצגת את כל הסוגים של האוכלוסיות מימין ולשמאל. אתה לוקח פה מדינה שהפסיפס האנושי שלה הוא פסיפס מאוד שונה. יש לנו את איזבק, שבטח המפלגה שלה, היא בטח לא תרצה לשבת עם מישהו כמו יועז הנדל, בסדר? שבסך הכל מדברים, הם נמצאים באותו גוש, בסדר? ואתה לוקח שיטת ארצות הברית, ואתה לוקח את הפסיפס הזה, לנו יש את החרדים, יש לנו את האוכלוסייה הזאת, ואת האוכלוסייה הזאת. הם יש להם את הרשימה המשותפת, והם מסתדרים איתה, אין להם שום סכנה כרגע לאחוז חסימה, זה לא בכלל קשור לזה. גם אנחנו באמת צריכים, אני רואה שאתה יותר מסתכל על זה בתור דעה פוליטית, בתור מה שעכשיו יהיה רלוונטי, אז אם בעתיד זה יפגע, כאילו העלאת של אחוז חסימה יפגע, בשמאל, אתה כן תהיה בעד זה, אנחנו קצת גם נסתכל על דברים בצורה אובייקטיבית. אני לא אמרתי, הנה, תראה, זה פגע בסתיו שפיר, זה פגע באלדד יניב שהוא ניסה להקים את מפלגת ארץ חדשה. אבל למה זה פגע בהם? זה פגע בהם נטו מהסיבה שהם לא רלוונטיים. אנחנו לא צריכים שציבור כל כך קטן שיבחר מנדט 2 עכשיו לסתיו שפיר, למה שאנחנו נרצה אותה בכנסת? היא לא מייצגת, למה שיהיה לה כל כך הרבה כוח של להפיל עכשיו קואליציה
למה שאנחנו ניתן לה את זה? אבל זה לא יפיל קואליציה, כי אם היא תחליט שהיא פורשת מחר מהממשלה, הכל בסדר, אז ייכנסו שתיים אחרים, ייכנס אחד אחר. אבל במדינה כמו שלנו, שאנחנו כל הזמן על הגבול של הקואליציות ושל ה-60-61 מנדטים, דווקא מפלגה קטנה של כמה מנדטים... בגלל אחוז החסימה, לכן צריך להעלות אותה. הגבוה הזה, בגלל זה אנחנו נמצאים במקום כזה. אבל עובדתית אחוז חסימה נמוך, יהיה לנו מפלגות קטנות. אם זה יהיה כמו מקולת, מגיע בנימין נתניהו, מרים טלפון מחר... נכון, מקולת זה בדיוק מהמפלגות. טיק טיק טיק, ומחר אותו חוזר, אין בעיה, תפרוש, אין בעיה, הכל בסדר. חברים, במקומך. לצערי הרב, תם הזמן לעימות הישיר ביניכם, אבל אל תדאגו, אנחנו עוד לא סיימנו, יש שאלה אחרונה לסיכום לכל אחד מכם, יהיה לכם עוד טיפה זמן לשכנע. ניסי, מה, צריך לשכנע אותך קצת, דביר, במה שהוא אומר? האמת שפחות. אני באמת דבוק בדעה שלי, ואני חושב באמת למדינה שלנו, דווקא למדינת ישראל, אנחנו צריכים להעלות את אחוז החסימה כמו גם מדינות אירופאיות, ואנחנו צריכים ליישר קו עם זה. אתה רואה במודל האמריקאי מודל שהיית רוצה שיהיה פה בארץ? אנחנו כרגע לא יכולים להיות במודל האמריקאי כרגע, בגלל שאנחנו פשוט לא שם. אם אנחנו כן נגיע לשם, זה יהיה תהליך מאוד ארוך, שאני חושב שאנחנו צריכים להתחיל בהעלאת אחוז החסימה, לצמצם את הכמות מפלגות. מדינת ישראל היא בין המדינות עם הכי הרבה מפלגות במדינות המערביות. וזה דבר מאוד גרוע, גם לדמוקרטיה זה מאוד הבנתי, גרוע. הבנתי אותך, ניסי, מיד אנחנו נשוב אליך עם אפשרות לסכם. דביר, מה איתך? הצליח לשכנע אותך כאן ניסי? אני ממש, הטיעונים שלו זה דברים שהם פשוט לא מתאימים ולא רלוונטיים למדינת ישראל. אני הוכחתי את זה, הבאתי דעות מוכחות. איך זה שאחוז החסימה פוגע באנשים, וזה פוגע עוד יותר מזה, גם פוגע באנשים שרוצים ייצוג מסוים. יש כאלה שמעוניינים לבוא לראות את השוליים הקיצוניים משתי הצדדים בתוך הכנסת, ואתה בעצם מונע מהם לבוא להיות, אתה מונע מהם לבוא לייצג אותם בכנסת. אוקיי. או לא רק שוליים, קצוות, אני יודע מה, כמו המפלגה הירוקה של סתיו שפיר. דביר, אז עם התשובה הזו אני רוצה לתת לך להמשיך. ולפנות אל הצופים בבית עם 30 שניות אחרונות בהחלט לנסות לשכנע אותם. כאשר אתם בבית, זה השניות האחרונות שלכם להצביע ולהשפיע. תכתבו לנו גם בתגובות. אז דביר, בבקשה, 30 שניות אחרונות. אז כמו שאמרנו, אנחנו בעד להוריד את אחוז החסימה, אבל להוריד את אחוז החסימה למנדט אחד, שזה 0.83%, במטרה אחת. בבחירות האחרונות אנחנו גם ראינו את זה, איך זה יחזק את הדמוקרטיה, ואיך זה יהיה בעצם יציבות שלטונית, וממשלה כזאת תחזיק, תמלא את רוב ימיה, או את כל ימיה, בצורה הכי טובה, בצורה שהכי מייצגת את כל הציבור. תודה רבה לך, דביר. ניסי, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט לנסות לשכנע את הצופים בבית. בבקשה. אז ראשית, באמת אני אתייחס לעניין הזה. אני באמת מאמין, וגם אנחנו ראינו את זה, איך שתי מפלגות גדולות נלחמו ממש על כל אוכלוסייה אפשרית במדינה. אני באמת מאמין שככה אנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים להעלות את אחוז החסימה, ואנחנו צריכים להעלות את זה אפילו יותר, וזה יהיה תהליך שאנחנו ייקח הרבה זמן, אבל אנחנו גם נגיע למצב שיהיו לנו שתי מפלגות במדינה הזאת, והם ילחמו על האוכלוסיות שלהם, וזה הכי מייצג וזה הכי דמוקרטי גם. תודה רבה לך ניסי, ותודה לך שוב דביר שהייתם איתנו. זהו חברים, סיימנו עוד תוכנית של העימות, תוכנית עמוסה וקדושה עם ארבעה עימותים. אני מקווה שנהניתם והחכמתם. תכתבו לנו גם בתגובות מה אתם חושבים באופן כללי על הנושאים ועל התוכנית. עד אז אנחנו משאירים אתכם, עד לתוכנית הבאה כאן מגן היות בירושלים. תשמרו על עצמכם ולהתראות.